אבא זה... שקדוש ברוך הוא ייתן לך ברכה, אושר, יושר, וכמובן הרבה פרנסה וטוב, קודם כל. אני שוב פעם הרבי, ואני רוצה לאחר לכל המשפעים חג פורים שמח ושיהיה נחת וכיף לכל הילדים. אמן. אמן. כן. למרות שזה בשייבס, אבל הקודש ברוך הוא, יציל אותי ויסלח לי, ואני רוצה לאחל לכל עם ישראל שוב פעם חג שמח ושקט ושתהנו, כי זה הגיל הכי כיף לענות פה. תודה. אנחנו בנים נאמנים ואין לנו על מי לא יישאר, היינו שבשמיים. עוד עוד כולם מתפרד אולי. איפה למדת לרקוד כל כך יפה? בישיבה, לימדו אותי. אני כבר מגיל צעיר שם, אני בגיל 3 שם. היום הייתי בן 50. אני שואל אם הלכם על כל המשראל, ואם הוא ענן, אוי, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה, אושר, יושר, וכל הטוב שרק אפשר. מהרב, מלובביץ', מיומן. אמן, תודה. כל טוב, שבוע טוב, חיים טובים.